كوما كلا كلا هيا هيا شايا بابا مش شعرت روي لا אתה יודע איך קוראים להם, לא קוראים להם ב אבו בוז תום לי בוז, נכון אבו בק אבו בק לי, תקלי לי כאן לי, תקלי לי כאן ואת עושה את השטויות שלך אבא עוד פעם רוצה לעשות את השטויות? טוב, נעשה אותן את השטויות תראה, תראה מה עושה תראה מה עכשיו, תראה מה עושה וואי וואי, תעשה עם הרגל תעשה עם הרגל אני אפילו אוכל סיפוניים ברגליים באמת? וואי וואי סבא, תצלם אותי תכף סבא תעשה עם הרגליים בואי, תעשה עם הרגליים אני מצלם אותך, חמודה תעשה עם הרגליים לא, תעשה ככה יופי בואי, בואי תעשה ככה כמו שעשיתם מקודם תעשה עם הרגליים ככה